רוצה. לשנות את זה פה על המצגה, מתחת לזיק. בתי העיר ואת בתי הכפר, את רחבות העיירה ששענו כנהרות, ואת הבונדק הבודד עלי אורח, את הישיש בקלסתר פניו, את האם בסודרה, את הנערה בצמותיה, את הטף, את הטף, את אלפי קהילות ישראל, על משפחות האדם, את כל עדת היהודים, אשר הוכרעה לטבח על אדמת אירופה מיד הקוראת הנאצי. את האיש זעק פתאום, ובזעקתו מת. את האישה שחבקה תינוקה אל ליבה, וזרועותיה צנחו. את התינוק שאצבעתיו מגששות אל פדמת האם, והיא כחולה וצוננת. את הרגליים, את הרגליים שחיפשו מפלט, ולא היה מנוס עוד. ועת שקפצו ידיהם לאגרוף, האגרוף שחפן את הברזל, הברזל שהיה לנשק החזון, הייאוש והמרד, והם ברי הלבב, והם פקוחי העיניים, והם שהשליחו נפשם מנגד, וידם קצרה מלהושיע. נזכור את היום, את היום בצהריו, את השמש שעלתה על מוקד הדמים, את השמיים שעמדו גבוהים ומחרישים, נזכור את טילי האפר אשר מתחת לגנים הפורחים. נזכור חי את מיטב, כי הנה הם, מנגד לנו. הנה ניבטות עיניים סביב סביב, ואל דומי, אל דומי לנו. עדי יהיו חיינו ראויים לזכרם. אלוהי, עשה שלא אבחר.
כאב גדול ואלה הלבר עשה שיגמר כי לא נותר בי כוח אנו עומדים באזור חורבות גטו ורשה מנובמבר 1942 ועד יולי 1942 שקק הגטו חיים קרוב לחצי מיליון יהודים הוכנסו לבין החומות במטרה סתנית אחת עיבוד צלם האנוש והחיים העולם היה אז פח אשפה ואני נברתי בו למצוא מחייתי חיפשתי רק ליפת תפוח אדמה או פת לחם והייתי מפורר אותה פירורים פירורים, כל שעה פירור, כל שעה פירור. התייחדות עם לחם וזמן. וגם לחברי נתתי פירור, כי הוא גסס לעיניי, ואני גבעתי לצידו. יום יום שעה שעה, על אפם וחמתם של רוצחי. גססתי לאיתי, ונהניתי מכל פירור, של לחם וזמן, שהלכו ועזלו. אני מבינה מדוע אסור להכניס לגטו מצרכי מזון. הנאצים רוצים שנסבול רעב. אני מבינה מדוע אסור להכניס בגדים. הם רוצים שנהיה עירומים. שיהיה לנו קר. אבל מדוע הם אסרו על פרחים? זאת אינני יכולה להבין. פרח, גיבול דק, כותרת צבעונית וריח נעים. מי יכול לאסור על פרחים? קרוב לשנתיים נאבקו היהודים בכל מועזם בגורל שנכפה עליהם, גורל בדלות וחידלון. כאן וברחבי אירופה, תחת השלטון הגרמני הנאצי, הצליחו היהודים בקיום חיי קהילה שכללו תפילה, לימודים, תרבות וחיי רוח. כאן יפקו אנשים בחיים בכל עוזם ויכולתם. לא מפורשת והסודות זורמים בהם כמו נחלים מנסים למצוא את כל צבעי הקשת עובדים קשה לבנות פה משהו במילים ואתה חי בזמן זמני צפור בלוח ומקווה לשתות את החיים הטוב ובין כל אלה סך הכל רוצה לשמוח ועל הדרך להגשים איזה חלום אולי אחרי הכל תגיע לשמיים אולי אחרי הכל תשמח מהחיים תאמר תודה ותהפוך פתאום למים ותצטרף לים הרחמים אם החיים חולפים מהר ולא הספקת ולא נשאר מהם יותר מזיכרון היית איש חשוב ענק אך התפוגקת והשתדלת להשלים עם השעון אם החיים הם חידה לא מפורשת והסודות זורמים בהם כמו נחלים תקווה למצוא את כל צבעי הקשת תשאיר פה רושם טוב ותאסוף מילים אולי אחרי הכל תגיע לשמיים אולי אחרי הכל תשמח מהחיים תאמר תודה ותהפוך פתאום למים ותצטרף לים הרחמים אולי אחרי הכל תגיע לשמיים אולי אחרי הכל תשמח מהחיים תאמר תודה ותהפוך פתאום למים ותצטרף לים הרחמים ים הרחמים יהודים גירוש משמע למוות
אל תלך מרצונך למוות. הגז על ילדיך, נקום נקמת אמך. הרושת בטח הרושת. הוצאת מביתך, עבר באש את כלי הבית. אל תנחיל ירושה לרוצחים. אל תלך מרצונך למות. על התנגדות בגטאות נאמר. התנגדות היא לא רק מרד. התנגדות היא גם ברוח. התנגד. מי שהבריח כיכר לחם. התנגד. מי שלימד בחשאי. התנגד. מי שכתב והפיץ עלון מחתרת שהזהיר וקרא אשליות. התנגד. מי שהגניב ספר תורה. התנגד. מי הבריח נרדפים מארץ לארץ. התנגד. מי שהושיט עזרה לראוי לה ממנו. התנגד. מי שאמר מילים שקירבו את קיצו. התנגד. מי שקם בידיים ריקות על אורגיו. התנגד. מי ששרד. התנגד. מי שלחם עם נשק ביד ברחובה של עיר, בערים ובים. התנגד. מי שהתקומם במחנות המוות. התנגד. מי שמרד בגטאות בין קירות נופלים. המרד הנואש ביותר שידע האדם המורד מעודו. התנגד. מבקשות את האזור, נמשיך איתך את המסע. ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם, מחפשים עוד קרן אור שתעזור, עוד לגימה קטנה של מים, מעייני החוכמה תביא להם את התקווה. אשא עיניי אל הערים במרחקים וקולים, יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי יקרא, מאין יבוא עזרי. עובר אני כעת בנופים חדשים, צעדים הם נעשים כה איטיים. מה יש שם שאין פה? שאל אותי עובר. מה בלב אתה שומר? קשיש העיר שעל גבו מונח כל עברו, מביט סביב ומחפש את עולמו. שההווה כל כך קשה, לא אומר דבר, ארים ראשי אל המחר. ארים ראשי, אשא עיניי אל הערים במרחקים וקולי, יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי מאין יבוא עזרי. יצאתי לפולין בשביל עצמי, לראות ואולי גם להרגיש משהו. בכל זאת, הרגשתי שאני יוצאת יותר בשביל אמא שלי, אפילו שהיא לא יודעת את זה. וכאב לי, כאב לי שלא הרגשתי כלום, שלא חשתי מה היא עברה. בשלג, יחפה, כשהייתה ילדה קטנה, ואפילו לדמיין שם, מול המשרפה, לא יכולתי לשייך אותה לשם. אמא, איך בן אדם יוצא חי מהמוות? גם אם אדמתי בוערת רק מילה בעברית,
חודרת אל אורכי, אל נשמתי, בגוף כואב, בלב רעב, כאן הוא ביתי. לא אשתוק, ירצי שינתה את פניה, לא אבטר להזכיר לבן, אשיר כאן באוזניה שתפקח את עיניה. אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת, רק מילה בעברית חודרת אל אורכי, אל נשמתי, בגוף כואב, בלב רעב, כאן הוא ביתי. תם הטקס, לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד.